שלום חברות וחברים. אתמול מלאו 22 שנים להסכם השלום שחתמה ישראל עם ירדן. אבל אל תבלו, אני לא הולכת לדבר על שלום. אני רוצה לדבר על ביטחון. במחקר של מכון מתווים מהשבוע, מתברר ש-66% מהציבור, שני שלישים, מאמינים ששיתוף פעולה בין ישראל למדינות האזור אפשרי. ראיתי את זה ואמרתי לעצמי, מה? לא הבנתי. זה אותו עם שראש הממשלה שלו מבטיח לו שלנצח נחיה על החרב ומאיים שאין לנו עם מי לעשות שלום? אבל העם צודק. עובדה. הסכם השלום עם ירדן הוא אחד הנכסים הביטחוניים הכי חשובים של ישראל. גם אלה שהתנגדו או פקפקו בזמנו בהסכם הזה חייבים להודות היום. זה היה צעד ביטחוני ממדרגה ראשונה. זאת אחת ממערכות היחסים הכי חשובות שלנו. בתור חברה בוועדת החוץ והביטחון, אני יכולה להגיד לכם כמה זה משמעותי שישראל לא צריכה להיערך מול צבא בגבול הזה. גם היום יש אפשרות להסכם השלום, כאלה שלנו עם מדינות ערביות שרוצות הסכמים כאלה איתנו. אבל בשביל להגיע לזה, צריך לעשות משהו לכיוון פתרון הסכסוך שלנו עם הפלסטינים. צריך ליזום. נכון, מתווין גם שאל, האם ישראל צריכה להציע יוזמה מדינית משלה לפתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני? 55% מכן ומכן חושבים שכן. ישראל צריכה להציע יוזמה לפתרון הסכסוך. לנו, המחנה הציוני, יש יוזמה מדינית ותוכנית למען הביטחון שלנו. לנו במחנה הציוני ברור שאם אנחנו לא ניקח את הגורל שלנו בידיים, אין לנו למי לבוא בטענות. נתניהו בא בטענות לכל העולם, אבל אין לו תוכנית מדינית ואין לו תוכנית ביטחונית, כי למה ליזום תוכנית שברגע האמת אפשר פשוט לשלוף את הערבים נוהרים לקלפיות? אבל בגלל שאין לו תוכנית, הדברים היחידים שהוא יוזם הם עוד חוקים לא דמוקרטיים, כמו זה שהתפרסם הבוקר, לתת לשר הביטחון סמכות כמעט בלתי מוגבלת להטיל כל מגבלה על כל אזרח ואזרחית מטעמי ביטחון המדינה או ביטחון הציבור. איזה מין ביטחון יהיה לנו אם אפשר לעצור אותנו או לאסור עלינו לעבוד בעבודה שלנו או להיות בקשר עם החברים שלנו, אפילו בלי ראיות נגדנו? מה שבאמת מספק לנו ביטחון הם לא חוקים לא דמוקרטיים. מה שמספק לנו ביטחון הם דברים כמו ההסכם עם ירדן. מה שיבטיח את הביטחון שלנו, מה שיגרום לזה שישראל תהיה מדינת הלאום הבטוחה של העם היהודי, הוא יוזמה לפתרון הסכסוך עם הפלסטינים וכמה שיותר הסכמים כמו הסכם השלום עם ירדן. עובדה שאפשר לעשות את זה. שבת שלום.